בשלב הראשון גלוש לאתר פרזי www.prezi.com. לאחר שנכנסת לאתר, לחץ בפינה הימנית עליונה על Sign Up. בפרזי יש לנו שלושה מסלולים, Public, והוא בחינם. לחץ על Get אם אתה רוצה אותו, Enjoy, שהוא בתשלום, ו-Pro, שהוא בתשלום. בנוסף למורים יש לנו אזור נפרד שנקרא Students Teacher License. נלחץ על Go. אנחנו נלחץ על מתחת ל-EDU Enjoy, נלחץ על Get. נקליד את המייל שלנו לדוגמה ו-Continue. נקליד את שם בית הספר, אנחנו צריכים עכשיו להיכנס אל המייל שלנו כדי לאשר את ההרשמה. ונלחץ על הקישור הארוך כדי לאשר את ההרשמה. אנחנו חזרנו לפרזי ואנחנו נקליד כאן את הפרטים עכשיו של איש הקשר ואת הסיסמה שאנחנו בוחרים כדי להיכנס לפרזי. נסמן שאנחנו מסכימים לתנאי החוזה והרשמה. נסגור את החלון של ההדרכה ונתחיל ליצור את הפרזי הראשון שלנו בסרטון הבא.